היי לכולם, כאן דניאל קומיקס, ואיזה כיף שאתם פה איתי בעוד סרטון של הערוץ שלי, בואו נצייר קומיקס, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן לעשות את זה. בסרטון הזה, אני הולך ללמד אתכם לצייר משהו ממש ממש מגניב. אנחנו הולכים לצייר כלב שעשוי מקיפולי בלון. האמת שאני יודע לעשות את הקיפול הזה באמת מהבלון, אבל כאן אני הולך ללמד אתכם איך לייצר את האשליה ואת התחושה שהכלב הזה באמת עשוי מבלון, שהכל שקוף כזה ומבריק, ובשביל זה אנחנו צריכים כלים טיפה יותר מיוחדים מאשר בדרך כלל. אני אראה לכם במה אני הולך להשתמש בסרטון הזה, וכמובן אני אגיד לכם באיזה כלים אתם יכולים להשתמש כדי שיצא לכם תוצאה די דומה. אז קודם כל אנחנו צריכים שני גוונים של כחולים. זה יכול להיות גם שני גוונים של כתומים, או שני גוונים של ירוקים, או שני גוונים של כל צבע של תבחרו, אבל זה צריך להיות באותה משפחה. מה הכוונה? צריכים למשל תכלת וכחול כהה. אם אין לכם את הטושים האלה שאני הולך להשתמש בהם שהם על בסיס כהול, אתם יכולים להשתמש בכל טושים שיש לכם בבית, אז לקחת בעצם כחול או תכלת. ואם אתם החלטתם לעשות את הכלב שלכם בצבע אדום, אז לבחור אדום כהה ואדום בהיר. ואם בחרתם בצבע ירוק, הבנתם, נכון? ירוק בהיר וירוק כהה. בנוסף, אנחנו צריכים עיפרון, ואם יש לכם בבית את או עיפרון לבן, הכוונה שהוא צובע בצבע לבן, זה מצוין. ואם לא, אם יש לכם את שדיו בצבע לבן, מעולה. ואם אין לכם לא את או עיפרון שצובעים בלבן, אני אראה לכם מה אתם צריכים לעשות. אז בואו נתחיל קודם כל לצייר את הצורה הבסיסית של הכלב בעזרת עיפרון. בסדנה הזאת אנחנו לא צריכים שום טו שחור, כי אנחנו לא נדגיש את קווי המתאר. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לצייר את הצורה של הכלב. נתחיל לצייר כמו צורה של בלון שהולך הצידה, בצורה כזו. תשימו לב שהחלק הזה הוא צר יותר והחלק הזה עבה יותר. זה כמו סוג של ביצה שכזו. מהחלק הקדמי אני מצייר אליפסה קטנה יותר, עם שני פסים שנכנסים טיפה פנימה ונסגרים עם חצי עיגול. זה בעצם, אתם מכירים כשאתם קושרים בלון? אז זה הקצה שלו. עכשיו נצייר פה אתה בעצם גם סוג של אוזניים וגם סוג של הפרצוף. אז אני מטפס טיפה למעלה. אני עושה עוד פעם כמו צורה של בלון שמסתיימת כאן. תשימו לב. אני אפילו טיפה יכול להרחיב את זה טיפה פה. אני מראה לכם בדיוק. לפעמים גם לי זה לא יוצא בדיוק מדויק, והנה אני מתקן. אז תשימו לב שזה טיפה הולך הצידה. ומכאן אני עושה כמו אות רייש שמתחברת לחלק הראשון שעשינו. אז זה בעצם הפה או האף בעצם של הכלב, וכאן זה גם אוזניים וגם מין סוג של אוזניים. עכשיו כאן נצייר את הגוף, זה ממש יהיה דומה, אני יכול לעשות ממש מעל, כמו בלון. תשימו לב שיש חלקים שעולים אחד על השני, זה בסדר גמור, אחר כך אנחנו בעצם נמחק את מה שאנחנו לא צריכים. עכשיו נצייר את הרגליים הקדמיות. אני מתחיל מכאן, אני הולך טיפה קדימה, רגל וחוזר. תשימו לב לצורה, זה בעצם, אם הייתי עושה פה זה עוד פעם צורה של אליפסה, רק שיש לה בליטה מהצד, ומכאן אני עושה, משלים את הרגל שמסתתרת מאחורה. הגוף, תחליטו איזה גודל אתם רוצים את הכלב שלכם.
אם תעשו את זה כמובן קטן יותר הוא יראה קטן, אם תעשו את זה ארוך הוא יראה כמו כלב נקניקייה. הרגליים האחוריות בערך מפה, אני מנסה לבדוק שהרוחב יהיה זהה. אז רגל אחת, שימו לב שהיא הולכת טיפה הצידה, והרגל האחורית. נוסיף כאן עוד חתיכה כאילו כמו טוסיק כזה. והזנב, זה בעצם הקצה של הבלון, אז זה קצת מזכיר כמו צורה של בננה. או, חמודי, נכון? אז תשימו לב שיש חלקים שכן, עולים אחד על השני וזה בסדר, בשלב הצביעה אנחנו בעצם נעלה צבע על צבע, וזה טוב שיש את הקווים האלה, כי בעצם הבלון הוא שקוף, וכשמקפלים את הבלונים האלה, לפעמים רואים את החיבור ביניהם, וזה ממש החיבור הזה. אז עכשיו אנחנו נתחיל לצבוע, ואני לוקח בעצם את הצבע הבהיר יותר, התכלת הבהיר, ואני אתחיל איתו לצבוע. אז הצורה הראשונה, ואתם צריכים לעקוב לפי השלבים שאני צובע, כי זה חשוב, הצביעה הראשונה תהיה בבלון הזה, בחלק הזה. אני שוב מזכיר שתבחרו בעצם את הצבע הבהיר יותר שהחלטתם לצבוע את הכלב שלכם. כרגע אני צובע צביעה אחידה. עכשיו אני צריך להחליט בעצם מאיפה האור מגיע, ואני רוצה שהאור יגיע מכאן, מהחלק הקדמי אבל באלכסון, לא מפה אלא מכאן. זאת אומרת שאני אראה לכם עם העיפרון, החלק הזה בעצם ייגע האור, ונגיד פה אני יכול גם לסמם, ולמי שאין בעצם, עכשיו אני אראה עוד מעט עם העת הלבן מה אני עושה, אם אין לכם עת לבן או עיפרון לבן, תעשו את הסימונים האלה שאני עושה עכשיו, אתם רואים? אני בעצם מחליט איפה האור פוגע, ובגלל שאני החלטתי שהוא מגיע מפה, אז בצורה שלמה האור יהיה גם בחלק הזה, בחלק הזה, בחלק פה, כאן כבר צבעתי אז אני מאמין שאתם יכולים לראות טוב יותר, ונגיד אם האור פוגע פה אז האור יהיה כאן בחלק הזה, נכון? כי ממש הרגליים מבצבצות טיפה, נכון? וזה יהיה טיפה בחלק הזה. עכשיו, מכיוון שיש כאן את כל החלקים האלה, החלק האחורי מן הסתם יהיה בו פחות אור, כי האור מגיע לכאן, וכל מה שכאן יותר מטיל צל. אבל עדיין אפשר לעשות כאן טיפה וכאן, נכון? ואנחנו עדיין נוסיף כמו נקודות ברק, אבל לא חזקות. אז שוב פעם, למי שאין עת לבן או עיפרון לבן, אתם צריכים לעשות לכם סימונים כמו שאני מסמן לי עכשיו, כי בעצם כשאתם תצבעו, אתם לא צריכים לצבוע את החלקים האלה, אתם צריכים להשאיר אותם לבנים, אוקיי? אני כמובן, בגלל שיש לי את העת הלבן, הנה אני אראה לכם, אני יכול פה לעשות עיגול מעל, אתם רואים? אבל אתם צריכים בעצם לקחת את הצבע בסיס ולא לצבוע את החלק הזה אלא לצבוע מסביב, אוקיי? אז אחרי שעשיתי את האור מפה אני צריך כמובן, אם יש אור יש תמיד גם צל, חייב להיות צל, ובגלל זה אני צריך את הצבע הכהה יותר, וכמובן שהצל יהיה בחלק ה תחתון. עכשיו תשימו לב שאני לא ממש מגיע לחלק התחתון, אני טיפה עולה מעל, אני משאיר כאילו חלק תכלת בהיר וצובע את החלק הזה. כמובן שאפשר להוסיף גם עוד נקודות מפה, קצת מכאן, טיפה שזה יהיה מבריק. בואו נמשיך לצורה הבאה בתור, אתם תראו איך אני משלב גם את העיפרון הלבן.
אז עכשיו אני צובע את החלק הזה. ושוב פעם, אם לכם אין, אל תצבעו את החלק הזה, פשוט תדלגו עליו ותשאירו אותו לבן, וככה הלבן בעצם זה מה שיהיה הנקודת אור. גם טיפה מכאן, ושוב פעם אני לוקח את הכהה יותר, ומכיוון שהאור מגיע מפה, הצל יהיה פה, ואני יכול טיפה לתת הצללה גם פה. אתם רואים? כי החלק הזה עולה עליו. תכף אני אצבע את זה עוד פעם בלבן. עכשיו תראו, אני לוקח את הפעם את העיפרון הלבן, ואני עושה כאילו את האזכור, אתם זוכרים? כאילו שהבלון הזה, וגם טיפה פה. כאילו את החפיפה שיש ביניהם, ואני לא עושה את זה עם העט הלבן, כי העט הלבן עד יום ממש לבן וחזק, וכאן זה מעדן את זה טיפה. אני יכול גם אפילו פה לעשות כאן, וטיפה מפה. כן, זו עבודה יותר רצינית ויותר, בעצם דורשת יותר מחשבה. יאללה, בואו נמשיך לאוזן השנייה. שימו לב שאתם לא מתבלבלים בין הכחול הכהה יותר לכחול הבהיר יותר. קודם נתחיל עם ההצללה, אז אני יודע שההצללה ממש היא פה. תשימו לב איך החלק הזה פתאום פאנג עולה למעלה. אפילו אם אני אוסיף טיפה פה. אתם רואים? לאט לאט אנחנו בונים את זה. ושוב פעם, האור. בוא נעשה את הצ'ופצ'יק כאן. אני יכול לשים טיפה הצללה כאן בתוכו, וטיפה ממתחת. זה דקויות כל כך קטנות, אבל זה מה שעושה בעצם את כל הציור בסופו של דבר. אז אחרי שסיימנו את הראש, בואו נמשיך לרגליים והכל. אז אני מזכיר לכם שהרגל הזו היא בעצם מעל, אז אני אתחיל לצבוע קודם כל אותה. הצללה, האור מגיע מפה, אז הצל יהיה פה למטה. וקבענו שהאור יהיה כאן. נעשה את הרגל השנייה עכשיו. זה נראה מסובך, אבל ברגע שאתם מבינים את העיקרון של איפה הצל והאור, אתם תראו שזה ממש מגניב, וכמו כל דבר, זה עניין של לאיטה מן, פשוט ככה. הנה כאן אני עושה טיפה עם ה... אתם רואים איך זה טיפה בולט, ולא רק בגלל שעשיתי את זה טיפה יותר לבן, זה הכל. לאט לאט זה מקבל צורה, נכון? תסתכלו איך כאן זה נראה כזה עלוב, נכון? וכאן זה נראה פתאום, וואו, איזה מגניב זה. בואו נמשיך עם הבטן, אוקיי? אני כל הזמן בודק שאני לא מתבלבל בצבעים.
אז הבטן היא מסביב פה, אני... כל החלק הזה. כאן יש לי די הרבה הצללות לעשות, כי אני צריך לעשות גם הצללה פה למטה משתי הצורות האלה, נכון? שתי הצורות האלה עושים צל על כל החלק העליון, וגם פה. אז כמעט כל החלק הזה כהה יותר. שימו לב, זה יוצא כמו חיוך כזה פה. אבל עדיין יש טיפה, טיפה מפה. עכשיו גם קצת כאן, ממש נקודות קטנות, קטנות וחביבות. ועם העיפרון עכשיו, תסתכלו, אתם רואים, אני עושה אזכור טיפה פה. אם אין לכם את זה, אז פשוט אל תעשו. אבל אם כן יש לכם עפרונות, ויש ילדים שיש להם עפרונות, ואם לא, אתם יכולים לקנות בכל חנות יצירה עיפרון לבן, שמצייר פשוט לבן, ולעשות את זה. תמיד כיף שיהיה, זה ישדרג וישפר לכם את כל הציורים, אתם תראו. יאללה, אני ממשיך לכל הבטן. האמת היא שכאן אין ממש צורות שעולות אחת על השנייה, אז אני יכול בעצם כל צורה קודם כל לצבוע. אני אעבור לקצה השני שהוא יותר דק. הטושים האלה ממש ממש מגניבים, הם על בסיס כהול. ומתערבבים ממש יפים אחד בשני. אם בא לכם אותם, אתם יכולים להיכנס לסרטון שיש לי בערוץ שאני מסביר איך להשתמש בהם יותר טוב, וכמובן איפה אפשר לרכוש אותם. יאללה, הצללות. אז אני אתחיל קודם כל מהבטן, אז כל החלק למטה היא בעצם עם צל, נכון? כי בעצם האור מגיע מפה, אז כל החלק התחתון יותר כהה, גם פה, וגם טיפה כאן אני צובע, בגלל שהבטן עושה צל על הרגליים. והרגל הזאת שמסתתרת פה מאחורה כמעט כולה כהה יותר. עכשיו תשימו לב שכאן זה נראה כאילו שזה ממש חזק, אבל תראו כבר פה, כשהצבעים מתערבבים אחד בשני, הם נראים יותר כאילו שמתמזגים, וזה ההבדל בין טושים, שהם דרך כלל הטושים האלה שהם על בסיס מים, הם לא כל כך מתערבבים טוב אחד בתוך השני, ועל בסיס כהול הם כן. אני שוב פעם שומר על אותו חוק, זה החלק הלמעלה יותר מואר, החלק הלמטה יותר מוצל. וכמובן, הופה, אני אעשה רק טיפה פה כדי לתת את הברק. כאן וכאן אני אעשה יחסית גדול יותר. אני אעשה טיפה כאן, כי שוב פעם, החלקים האלה הם פחות נוצצים. מה שיותר נוצץ זה החלקים הקדמיים. אבל אני כן יכול עם העיפרון הלבן לעשות טיפה בקווי מתאר ולתת זכר. לקווי החפיפה. איזה מגניב, נכון? כמובן שתמיד אפשר לחזור ולעשות הצללות טיפה, נגיד כאן אני רוצה לעשות טיפה יותר כהה. לדעתי כאן זה בסדר, אני רק ארכך את זה טיפה. אני
עכשיו כמובן אם אנחנו השקענו בכלב כזה תלת מימני ומגניב, הוא עדיף שהוא יעמוד על משהו, כאילו שיהיה גם צל. אז אתם יכולים לקחת צבע אפור, אני אקח מין אפור בהיר כזה, ואני אעשה טיפה צל מתחתיו. אפשר לקחת אחד יותר כהה, ופשוט יותר קרוב לעשות טיפה יותר כהה גם פה. שוב, זה כבר דקויות שלא חייבים לעשות. והנה לכם הכלב בשלמותו, התרחקנו קצת כדי שתראו שהוא ממש נראה תלת מימדי וממש מבריק ומגניב, וכאילו שהוא באמת עשוי מבלונים. מקווה שנהנתם ונתראה בסרטונים הבאים.